תפוס פה בחלון, מפה והחוצה. תעשי רגע. לא, אין מצב שהוא תפוס פה. וואו. אני רוצה שהוא לא ייפגע בדרך, ובינתיים הוא עסוק בלמשוך לי את האצבע, אז שנייה. ככה. ממש מנסה, לא, הצלחתי. יש לו איזה קנק, אבל לא משהו שהוא לא ישרוד ממנו. זה עד כמה הוא לא מזיק, זה הביס. שטויות. וואו. הם מסוגלים לעלות לקומות די גבוהות, די זריזים, תופסים נהדר. סגור.